בואו נעשה ניסיון, אוקיי? קחו לכם איזה חצי דקה ותרגישו שיש לכם איזה גירוד כזה באף. והגירוד הזה הולך ומתגבר לאט לאט. עכשיו תתקעו רגע, לא לגרד מיד. משגע, נכון? קחו לכם איזה חצי דקה. ככה זה מרגיש להיות משותק כמעט לחלוטין, כמוני. מהצוואר ומטה. האמת שלא נולדתי ככה, ועד שנת 2004 גירדתי בעצמי ובאופן חופשי. שנת 2004, כמו חלק לא קטן מהחבר'ה שמשתחררים מהצבא, גם אני טסתי לטיול הגדול במזרח. טיילתי עם חבר באודו ובנפאל, ויצאנו לטפס על רכס הרי הימאליה ולעשות באמת אחד הטרקים היותר מוכרים באזור, טרק שנקרא סובב אנפורנה. לאחר יותר משבועיים, רצינו לחזור חזרה לעיר הבירה, קטמנדו. קמנו מוקדם בבוקר, זה היה בוקר מאוד מאוד גשום, ערב ראש השנה, ועלינו על האוטובוס. זה היה אוטובוס כזה מאוד מאוד ישן, עם מלא אנשים בתוכו, ולמעלה, על הגג. אתם יודעים, טיול במזרח. הנסיעה התחילה, וכמו נסיעות במזרח, יש לא מעט פניות חדות ועקיפות מפחידות שבחיים לא הייתם לוקחים. תוסיפו לזה את הכבישים המאוד מסוכנים ואת הדרכים הכי צרות ומפותלות וקיבלתם חוויה אקסטרימית, שלא נאמר ספורט אתגרי. בהתחלה אתה מת מפחד, אתה לא מאמין שככה הם נוסעים. אבל אתה רואה את כל האנשים שמסביבך די רגועים ולאט לאט גם אתה מתרגל. ואחרי כמה נסיעות אתה פשוט שם אוזניות, מגביר את המוזיקה באוזניים, עוצם את העיניים, ומקווה שזה יעבור כבר. ככה נסעתי גם הפעם. השיר סוף העולם של ברי סחר הופיע אביב גפן התנגן לי באוזניים, ואני חצי מנומנם, מרגיש איך לאט לאט הראש שלי נשמט קדימה, ואני מתחיל להירדם. ואז, באחד מהסיבובים, נהג האוטובוס שלנו מאבד שליטה, והאוטובוס שלנו מדרדר ונופל 25 מטרים. לתהום. זאת צניחה של שניות, מהפסגה לתהום. היו איזה כמה רגעים של שקט, ואז בבת אחת התחיל כאוס מאוד גדול. אנשים מנסים לחלץ את עצמם מהאוטובוס, צעקות ודם מסביב, ואף אחד לא בדיוק מבין מה קרה ואיך קרה. אני קיבלתי ממרקה מאוד חזקה בראש ובצוואר, והתחלתי לדמם. אנחנו מנסים להבין איך ממשיכים מפה הלאה בעצם, ולא ממש מצליחים להבין מה לעשות. אני זוכר שאת אחד החברים שלי מנסה פשוט להתחיל לחלץ אותי מהאוטובוס. בשלב הזה אנחנו, החברים שלי מושכים אותי מהנהר, ומעלים אותי במעלה ההר כדי להגיע לכביש. האוטובוס המפורק שכב לו בתחתית התהום. אני, כתוצאה מהמכה, קיבלתי מכה מאוד חזקה בראש, התקשיתי מאוד מאוד לנשום. ובעיקר הפריע לי השמש המאוד חזקה שהייתה באותו יום. חברים שלי משכו אותי והעלו אותי במעלה ההר כדי להגיע לכביש, ואנחנו מגיעים לכביש, ואני זוכר אותם מנסים לעצור טרמפים, שבמהלך כל הזמן הזה אני שוכב על הכביש, שמעליי עומדת אישה עם מטריה, שמגנה עליי מפני השמש. אחרי כמה דקות עוצר לנו ג'יפ, ולוקח אותנו. לאחר נסיעה של שעה וחצי, הטרמפ שלנו נעמד במקום. הלך לו הקלאץ'. אנחנו יורדים, וחברים שלי פשוט מנסים לעצור טרמפ אחר. אגב, במהלך כל הזמן הזה, אני במכרה מלאה, אני זוכר הכל. אחרי 3 שעות של נסיעה, הגענו לבית חולים. במהלך כל הנסיעה הזאת לבית חולים, אני מדמם מהראש, ושוכב על הברכיים של חבר שלי, שבעיקר דואג שלא יבלע את הלשון שלי, ודואג להנשים אותי. יותר מאוחר נודע לנו ש-15 איש נהרגו בתאונה. כולל הבחור ששב ממש מצד שמאל שלי והיה מדריך טיולים שלנו בשבועיים האחרונים. אני עוד זוכר את חבר שלי מכניס אותי לחדר טיפול נמרץ ומשאיר אותי לבד עם הרופא.
אני לא מצליח לדבר, מצליח בקושי לנשום, ואני מרגיש שאני לאט לאט מתחיל לאבד את זה. במשך 3 שעות אני מצליח להיאחז חזק בחיים, אבל שם, באותן דקות בבית חולים, אני מרגיש איך אני משחרר, מרפא, מתחיל לצלול ולא לחזור. אחרי כמה דקות הרופא יוצא, מתנצל בפני חבר שלי ואומר לו שהוא פשוט לא מצליח להציל אותי. את השלב הזה אני כבר באופן אישי לא זוכר, אבל סיפרו לי אותו אחר כך. חבר שלי מספר שהוא נכנס לחדר, הוא ראה אותי שוכב על המיטה, הפנים שלי היו כחולות לגמרי, ואז כמו סצנה, כמו סרט, חבר שלי מניף את האגרוף שלו ודופק לי חזק על החזה, ואני בבת אחת לוקח נשימה עמוקה ופוקח את העיניים. כדי לייצב את המצב שלי, היו חייבים לחבר אותי באופן מיידי למכונת הנשמה. בשלב הראשון עשו את זה דרך הפה, אבל כשהבינו שהמצב שלי קצת יותר חמור, עשו לי כזה ניתוח שבו פותחים את קנה הנשימה ומחדירים צינור שמחובר למכונת הנשמה. מהנקודה הזאת בעצם, החיים שלי תלויים לגמרי במכונה. חוץ מהתענוג הזה, כדי לקבל את הצוואר, היו צריכים לחבר לי איזה מכשיר שלקוח מאיזה מרתף עינויים. המכשיר הזה נועד לקבע את הראש לכתפיים, ומחובר לראש בעזרת 4 ברגים. וכל כמה זמן מגיע ככה הרופא עם האוברג, ונותן מה שנקרא חיזוק חיובי. ההבחנה הראשונית הייתה שנפגעתי בחוט שדרה צווארי. שבוע שלם שכבתי מאושפז בבית חולים בנפאל. שבוע שעובר בלא מעט הזיות, אני חצי ער, חצי ישן, ואני זוכר איך יום מתחלף ללילה ושוב מתחלף ליום בחלון. אחרי שבוע הייתי מוכן לחזור חזרה לארץ. אחרי 17 שעות של טיסה, שבהם אני מונשם ומורדם, ולכן גם הפסדתי את האוכל ואת הסרט בטיסה, הגענו ישירות לבית חולים תל השומר. שם, במחלקת טיפול נמרץ, הרופאים לוקחים את ההורים שלי ומספרים להם שהבן שלהם יישאר משותק לחלוטין, מהצוואר ומטה, לכל חייו, מרותק למיטה, מחובר למכונת הנשמה וללא שום יכולת לתקשר עם הסביבה. אין לו סיכוי, הם אומרים להורים שלי. מבחינה סטטיסטית, אין לו שום סיכוי לשיפור במצבו. רק לאחר 2.5 חודשים הצלחתי לחזור לדבר. רק אחרי 2.5 חודשים הרופאים החליטו שזה בסדר ואפשר לנתק אותי ממכונת הנשמה. ואז אמרתי את המילים הראשונות. זה היה ממש כמו להיוולד מחדש. תקופת האשפוז עוברת בלא מעט עליות וירידות. אני נע בין ייאוש לתקווה, בין הצלחה לכישלון, בין המציאות ללא נודע בעצם. אני זוכר את עצמי שעות, מנסה לגלגל את הכיסא במסדרונות הארוכים של תל השומר, מנסה ולא מצליח, וגם אם אני מצליח, השינוי הוא מאוד מאוד איטי. אבל אחרי שנה הגיע הזמן שבו כבר יכולתי להשתחרר מהבית חולים ולצאת הביתה. תופתעו, זה לא היה כרגע כזה משמח עבורי, והאמת שלא באמת ידעתי אם אני בכלל רוצה להשתחרר לבית החולים. אתם מבינים, במשך שנה שלמה אני מוקף באנשים שמטפלים בי, ואנשים שכמוני על כיסא גלגלים. ופתאום אני צריך לצאת החוצה ולהבין שרוב האנשים הולכים בכלל על 2 ואין להם כיסא גלגלים שמגלגל ממקום למקום. ועוד יותר מזה, אני צריך להבין שרוב האנשים בחוץ לא תלויים במישהו כדי לעשות משהו. הם יכולים לשבת לבד בבית הקפה שלהם, לשתות את הקפה שלהם מבלי לחשב את הזווית של הכוס שמתקרבת לפה כדי שהלגימה תהיה מוצלחת ושום דבר לא יישפך. הם יכולים לשבת ולאכול את ארוחת הבוקר שלהם בקצב שלהם, ובלי שום צורך לתת הסברים כמה מלח להוסיף, או בלי שום צורך להסביר שעכשיו אוכלים את העגבנייה ורק אחר כך את החביתה. יום אחד ישבתי אצל חברה מאוד טובה שלי בבית, ודיברתי ככה עם אמא שלה על החיים ועל הסיכויים שלי להשתקם, ואז היא אמרה איזה משפט שהדליק אצלי את המחשבה. היא אמרה לי, אין כזה דבר סטטיסטיקה וסיכויים. אתה תקבע לעצמך את הסטטיסטיקה. אתם יודעים, לפעמים צריך את המשפט הנכון, בזמן הנכון, שתתחיל איזו תנועה כזאת מבפנים. באותו רגע הבנתי שזאת בחירה. באותו רגע החלטתי לבחור
לממש את כל התוכניות שהיו לי לפני התאונה. אחת מהתוכניות האלה הייתה לעשות תואר ראשון. האמת שלא באמת ידעתי מה אני רוצה ללמוד ואיפה אני רוצה ללמוד. ועוד יותר מזה, לא היה לי מושג איך אני הולך לעשות את זה. אמרתי שיעורי בית, עבודות, מבחנים, איך אני, משותק כמעט לגמרי, מהצוואר ומטה, איך אני הולך לעשות את זה. הגעתי למרכז האקדמי רופין, לשיחה עם הראש חוג לכלכלה ומינהל. ואת השיחה היא סיימה עם משפט שמבחינתי שינה לגמרי את כל התמונה. היא אמרה לי שאין להם ניסיון עם אדם עם סוג נכות כמו שלי, ואין לה מושג איך נעשה את זה, רק דבר אחד היא בטוחה, היא בטוחה שנצליח. ועם המשפט הזה יצאתי לדרך, ובמהלך 4 שנים למדתי פשוט ללמוד מחדש. את רוב החישובים הייתי עושה בראש, ותאמינו לי, יש לא מעט כאלה בלימודי כלכלה. תרשו לי לקחת אתכם לאחד מהקורסים במימון. תנסו אתם רגע לחשב בראש את הנוסחה הזאת. כמה יצא לכם? 0.03, אבל עזבו, זה לא העניין. בסך הכל הלך לי די טוב, וסיימתי את התואר הראשון בהצטיינות, אז החלטתי לחזור לרופין לסיבוב שני, ולפני 2 שנים סיימתי בהצטיינות את התואר השני במנהל עסקים. בשנה האחרונה חזרתי לרופין בפעם השלישית, הפעם בתור מנחה ומתרגל של קורסים שונים. אחרי סיום התואר הראשון היה נראה לי טבעי ונכון כמו כולם לצאת לשוק העבודה ולחפש עבודה. הייתי בלא מעט רעיונות עבודה שבחלקם המנהלים ככה הסתכלו עליי בחצי גבה מורמת ולא הצליחו להבין איך אני הולך לעשות את מה שאני מדבר עליו. אבל בסוף הגעתי לרעיון בחברת סלקום, התקבלתי שם לעבודה, אני עובד שם מזה 5 שנים בתור אנליסט ואני משמש כרכז הנגישות של החברה מטעם ועד העובדים. האמת שמעולם לא שאלתי למה, או למה זה קרה דווקא לי, פשוט כי בעיניי זה לא באמת משנה. כי האמת שבעולם שמסביבנו הדברים פשוט קורים, אבל לנו יש את היכולת לתת להם משמעות, והיכולת הזאת לבחור היא אדירה, אבל רובנו לא שמים לב אליה. אז למה שלא נשתמש בכוח האדיר הזה שיש לנו, הכוח לבחור מה המשמעות של מה שקורה לנו בחיים? אני בחרתי לראות בתאונה משהו שדווקא שינה אותי לטובה. ואני אתן לכם דוגמה. בתיכון הייתי תלמיד די ממוצע, אבל כנראה שבלי התאונה לא הייתי מסיים 2 תארים בהצטיינות. התאונה גרמה לי לרצות להוציא יותר מעצמי, כדי להוכיח לי ולסביבה שאני מסוגל למרות הכל. אתם יודעים, אני אגיד לכם עוד יותר מזה. לא מזמן ככה חשבתי עם עצמי במבט לאחור, אם הייתי מוותר על התאונה. והתשובה שלי היא חד משמעית, לא. אני יודע, זה נשמע לגמרי הזוי, ואולי גם קצת לא אמין, אבל מבחינתי זה לגמרי פשוט. בזכות התאונה עצמה, התפיסה שלי לחיים השתנתה לגמרי. מבחינתי, אני גרסה משודרגת לתקופה שלפני התאונה. כמובן, שאם מישהו היה ניגש אליי היום, ושואל אותי אם אני מעוניין להיפצע בתאונת דרכים בנפאל, כנראה שהייתי מוותר על זה בנימוס. אבל בדיעבד התפתחתי, השתניתי לטובה ולמדתי כל כך הרבה דברים על החיים שכנראה לא הייתי לומד ואולי התאונה עצמה. את הכוחות להתמודד אני שואב בעיקר מהמשפחה שלי. אתם הייתם שם מהשנייה הראשונה שהאוטובוס התהפך לתהום ולא עזבתם אותי לשנייה אחת במהלך כל התקופה הזאת. אתם שק האגרוף שלי שצריך, ואתם מרימים אותי כצריך ומחזקים אותי. זה לא מובן מאליו. אין לי ספק שלא הייתי כאן על הבמה הזאת היום בלי העזרה והתמיכה שלכם. אז אני מזמין את כולכם, כל אחד ואחת מכם, לבחור מה המשמעות של מה שקורה לכם בחיים. אני בחרתי לתת משמעות טובה וחיובית לחיים שלי. אני מטייל בארץ ובעולם, וחולק אהבה וזוגיות מזה 3 שנים.
אני קובע יעדים וכובש פסגות, ממש כמו שם בנפאל, בתנועת ניצחון לשמיים. תודה רבה.